מנכ"ל הבית היהודי ניר אורבך. ערב טוב. כל עיר שגגותיה גבוהים מבית הכנסת לסוף חרבה, שנאמר עזרא בספר עזרא, לרומם בית אלוקנו ולהעמיד את חורבותיו, מסכת שבת אף י"א עמוד ב'. בשדה יעקב נבנה בית הכנסת בראש הגבעה ומשקיף אל עבר יישובי עמק ישראל. אני כבן קריית שמואל שלא רחוקה מכאן, אגב מי שיודע, הרב הכרמי, הרב המיתולוגי של הקריה, נפטר היום, זכר צדיק לברכה, שמעתי וידעתי תמיד על שדה יעקב כאבן יסוד להתיישבות הציונית דתית כאן במקום היפה הזה. בטקס חנוכת בית הכנסת בשנת תשט"ז 1956 ברך מנהיג התנועה הדתית לאומית דאז דוקטור יוסף בורג את חברי המושב בפרפרזה על הברכה בה התברכו בני ישראל במדבר: מה טוב הוא אוהליך שדה יעקב משכנותיך במדינת ישראל. וכעת כמעט 60 שנים אחרי עומד אני כחלק מההנהגה שממשיכה את דרכם של אבות הציונות הדתית בטקס המרגש של חידוש בית הכנסת במושב שקרוי על שמו של אחד הבולטים במבשרי הציונות הדתית, הרב יעקב ריינס, זכר צדיק לברכה. ייחודו של המושב הזה הוא למעשה ייחודה של הציונות הדתית כולה. חיים לאומיים וציבוריים תוססים כאשר במרכז ובבסיס עומד הקודש. במושב כאן בית הכנסת הוא המרכז, נישא מעל כל המבנים שמסביב. בית התרבות לעומת זה קטן ופחות מרכזי ממנו. בשונה מיישובי הסביבה, בהם ישנם בתי תרבות מפוארים ובצידם בית כנסת קטן ופחות מרכזי, כאן אי אפשר להתבלבל, ברור מהו הבסיס. לעומת השוני הזה, המושב אינו מתבדל, אלא משתלב היטב בכל מערכות החיים באזור, ושותף מלא לביטחון ישראל וליתר המטלות הציבוריות הישראליות בבחינת משכנותיך במדינת ישראל. 88 שנים פועל במושב בית הכנסת אחד בלבד, שמאחד סביבו את כל הציבור, והוא מרכז הפעילות התרבותית-חברתית ביישוב. כעת מתרחב המושב ב-70 משפחות חדשות, מטובי בניה של הציונות הדתית, וצריך לציין כי גם דבר כזה אינו דבר של מה בכך. להרבה מושבים יש קושי בחידוש וברענון, והשערים פעמים רבות נשארים נעולים. שדה יעקב הוותיק השכיל לפתוח את השערים ולקבל בזרועות פתוחות את הדורות הבאים, ובכך מבטיח את המשך חיותו ושגשוגו. אני מאחל לכם כי חידושו של הבית הזה ימשיך ויאחד סביבו את כל אנשי הקהילה עובדי האדמה, לצד התושבים החדשים הבולטים בתרומתם לחברה, לתרבות, לתפילות ולשיעורי התורה, ויהווה מקור השראה לאחדותה של הקהילה על כלל חבריה וחברותיה. אני רוצה להודות באופן מיוחד לרב זאב לוין, שעל דבריו והדרכתו התבססתי בדבריי, וכן למזכיר מושב נדב זק וליושב ראש הוועד המקומי אבישי אילת, שפועלים גם מאחורי הקלעים וגם מתי שאתם לא יודעים עבורכם ללא לאות. אני מברך אתכם בחג חנוכה שמח. הנה, לא לחינם אמרת, כי הקטע הבא קשור לחנוכה. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד.